תראו חברים, אני ראיתי לנכון לעשות את ההרצאה הזאת כבר מזמן, כי אני כן מרגיש שאנחנו עושים דברים וטיפה לעומק, זאת אומרת ברמה של... אנחנו מתעסקים פה בווי-פיי, בוויירלס. אנחנו בסך הכל מעבירים מידע מנקודה A לנקודה B, אוקיי? אבל אנחנו מכירים את הדרך לשם ברמת הסניפר, אנחנו מכירים את הדרך לשם ברמת הפרוטוקולים למיניהם שהם באמת software oriented כולם, ואנחנו פחות מכירים ומתעסקים בכל מה שקשור טיפה לעומק להנדסת RF שמסביב. וראיתי לנכון קצת להתעכב על זה, קצת להגיד מהידע, מניסיון הקודם שלי, מהתפקידים שלי שעשיתי גם בחברות קודמות וגם מהאקדמיה. אז ואני בטוח שלכל אחד זה כן נוגע בו. דוגמה הכי פשוטה, זה פשוט נגיד מנחתים שאנחנו מתעסקים יום יום, שמים מנחת, מורידים מנחת, הטיניאטרים למיניהם, אנחנו לא בדיוק יודעים מה קורה, למה בעצם מנחת זה מנחת ואיך זה עושה את העבודה, בסדר? אז עכשיו אני רוצה בעצם לדבר על הפן של RF בכל מה שאנחנו עושים. אני אשתדל לעשות את זה בלי אף, נקרא לזה אינטגרל, או בלי אף משוואה דיפרנציאלית, או בלי שום דבר כזה שמפחיד. אז אני אנסה להסביר את זה כמה שיותר פשוט, כדי שכולם יבינו. בסדר? אז תראו, נתחיל בעיניי מכיוון באמת מושגים כמו דציבלים, כמו DBM, כמו הנחתות למיניהם, כדי שתקבלו מושג מפונקציה אלגוריתמית, ולמה צריכים את זה? למה שפשוט לא נעבוד? אם יש לך הספק, כולם יודעים שהספק זה מתח כפול זרם, שזה בעצם וטים, למה שלא נמשיך לעבוד בוואטים או במילי וטים? למה אנחנו תמיד שומעים את המושג דציבל, DB, DBM וכל הדברים האלה, אוקיי? אז בואו אולי, אתם יודעים מה, לפני זה אני רוצה שנייה אולי לפתוח גוגל ודווקא לרשום פשוט בגוגל פונקציה לוגריתמית. למה אני... הבנתי, אני צריך להוריד את המצגת. אז תראו, זה בעצם פונקציה, למה 108, אני פניתי לעשות 10 כפול. תבינו, זה פונקציה אלגוריתמית, שיש פה אפילו כזה דבר נחמד שאתם מריצים, ואתם בעצם מקבלים את ערכי הפונקציה. למעשה, הפונקציה הזאת נוצרה, והמושג דציבל נוצר כדי לקבל יחס. לצורך העניין, אם יש לי מערכת, לצורך העניין, 100, שמציעה לצורך העניין 100 ואט, אוקיי? ומערכת, ואני מנחית אותה, שבפועל אני מקבל נגיד 50 ואט, אז את הדבר הזה, אני יודע שהנצילות שלי היא חצי, יש פה חצי הספק, נכון? אני יכול להסתכל על זה באופן שונה, אם יש לי מערכת שמשדרת 50 ואט, מערכת שמשדרת עוד 50 ואט, ביחד זה 100 ואט, בסדר? אז בעצם, איך אני מגדיר את זה בשפה הנדסית? שהדבר הזה זה חצי הספק. אז לצורך העניין, יש פונקציה שמפשטת את זה, אני שם פה את היחס בין 100 ל-50, אוקיי? ואז לוג של 2, זה לוג של 2. בקיצור, לוג של 2 זה שווה 0.3, ו-0.3 כפול 10, כן, זה 3. זאת אומרת, אני מקבל
3 dB. אוקיי? זאת אומרת, כשאתם שמים במנחת בסיסי שלכם הנחתה של 3 dB, בעצם מה שעשיתם זה הורדתם את האספק של המערכת בחצי. אוקיי? אותו דבר הפוך, הוספתם 3 dB, הכפלתם. אוקיי? למעשה, כל עשירית, כל תקרא לזה, אם הורדתם ב-10 dB, הכוונה שהורדתם בדקדה. דקדה, הכוונה היא שהאספק ירד פי 1,000. אוקיי, אני לא אכנס לזה יותר מדי, אני פשוט אראה לכם במצגת את ההמרה עצמה איך היא נעשית, ואתם תבינו. זאת אומרת, תסתכלו, למשל, למה באמת חשוב שנשתמש ב-DBM ולא במיליוואטים? מסיבה אחת פשוטה, אנחנו יוצאים לשידור באזור ה-20 מיליוואט. בסדר, זה מה שתקן מאפשר, 20 מיליוואט שידור. אוקיי? ברגע שאנחנו יוצאים לאוויר, מה לעשות? פיזיקה גורמת לאוויר להנחית ישר באיזה 70 dB. ואנחנו מגיעים למצב שאנחנו מקבלים, אפילו בלי שום הנחתות נוספות, בלי שום, נקרא לזה, הפרעות, אנחנו ישר מקבלים אספק באזור המינוס 40, מינוס 50 dBm. אוקיי? זאת אומרת, אנחנו יוצאים באספק של נגיד 13 dBm, אספק, ההנחתה של האוויר זה באזור 50, באזור, לא יודע, 40-50 dB, אז 13 dBm מינוס 50 dB, יוצא נגיד מינוס 37 dBm, זה אספק קליטה שלנו. עכשיו, מינוס 37 dBm, מינוס 37 dBm זה משהו שנשמע טוב, 37 זה מספר סבבה, אבל אם אתם מתחילים לתרגם את זה למיליוואט, אתם מקבלים מספרים מאוד מאוד קטנים. ולכן, במקום לעבוד עם פיקו-ואט או מיקרו-ואט או כל מיני דברים כאלה, הוחלט פשוט לעבור לסקאלה דציבלית, שהיא הרבה יותר נוחה, ויש פה איזושהי טבלת המרה, שבעצם תמחיש את מה שאמרתי כרגע. אוקיי, יש פה פשוט מחשבון. מה שאני מתכוון, זה בעצם דבר כזה, תסתכלו. אנחנו יוצאים לשידור באזור, נגיד אנטנה מוציאה 20 dBm, שזה בערך 100 מיליוואט, אוקיי? בפועל אנחנו קולטים, פה נגיד אין סוף, נגיד אנחנו קולטים באזור המינוס 20 dBm, אוקיי? זאת אומרת, ישר ההנחתה של האוויר היא בסדר גודל ממש, והרבה יותר קל פשוט לעבור מפה ולעבוד במספרים כאלה. למה? לצורך העניין, מינוס 20 dBm, כן? בואו נעשה איזשהו תרגיל. נגיד אני קולט במינוס 20 dBm. נגיד אני קולט במינוס 20 dBm. אוקיי? אז מבחינת מיליוואט, זה יוצא 0.01 מיליוואט. עכשיו אני נגיד קולט במינוס 23 dBm. אוקיי, כמה אתם חושבים שיצא פה? פי 2. אבל פי 2 פחות. אוקיי? עכשיו אני קולט עוד יותר חלש, נגיד במינוס 26, שזה מבחינתי, כולו הורדתי 3 dB, אבל שימו לב מה קורה מבחינת הדבר הזה בוואטים, במיליוואטים, איך זה קופץ ישר. ולכן, ועכשיו אני מגיד, נגיד אני שם מנחת של 10 dB. אוקיי? 10 dB, זאת אומרת, האספק הזה עכשיו יהיה אלפית. כל 10 dB זה פשוט אלפית במושגים של ואטים, ואם אני עכשיו באמת שם מנחת של 10 dB, אז נגיד אני מנחית במנחת, זאת אומרת אלפית מהאספק הזה, שימו לב, זה יעבור עכשיו לכיוון הזה בכלל. אוקיי? אבל שימו לב באיזה מספרים אני עובד פה. מספרים שלמים ונוחים, כי יש לי כללי אצבע למיניהם, שכל 3 dB זה חצי אספק, וכל 10 dB זה פי 1,000. אתם מבינים? אז תבינו למה, מה המשמעות בעצם כשאתם עובדים עם מנחתים
וכל הדברים האלה. ולכן באמת הסקאלה היא הרבה יותר נוחה, כשאתם עובדים, באמת יש פה טבלה כזאת שטבלת המרה, אתם מבינים שהרבה יותר קל לעבוד במספרים כאלה מאשר במספרים כאלה. אוקיי? למה היה לי חשוב לעשות את ההקדמה, הזאת? כי תכף, כשנתחיל לדבר על על הטכניקות קליטה ושידור למיניהם, אז שם אין דבר כזה מלבד או ועד או כל מה שזה לא יהיה, שם הכל DB או DBM. DB, הכוונה היא יחס, DBM, הכוונה היא הצגה של הספק, לא כיחס אלא כהספק. זאת אומרת, אתם מבינים? אוקיי. אז קודם כל, בואו נדבר על בכלל, נקרא לזה ביט רייט. כולנו מתעסקים בזה, אבל מה זה בעצם אומר? מה המאפיינים הפיזיקליים שבסופו של דבר גורמים לביט רייט להיות גבוה או להיות נמוך? אז קודם כל, זה לא סוד, כולם יודעים, אפילו לא יודע, המזכירה של בזק, אינטרנט בזק, יודעת שרוחב פס תמיד ביחס ישיר למהירות. וזה נכון, זה אחת הסיבות. אז באמת, 20, 40, 80, 160, זה באמת משפיע לנו על המהירות. וההוכחה הפיזיקלית לזה, אני לא אכנס לכל הבלגן שם, אבל בסופו של דבר, היה פה בחור שנקרא שנון, עם עוד איזשהו בחור שנקרא הרדלי, שהם בסופו של דבר הגיעו לאיזושהי מסקנה והמציאו את פונקציה קיבולת הערוץ, שזה בביטרי, זאת אומרת channel capacity, זה ביחס ישיר לרוחב פס, כן? וביחס ישיר גם ליחסות לרעש, אוקיי? יחסות לרעש ברמה של, נגיד, אם אני מקבל, אם יש לי סיגנל, לא יודע, 100 מיליוואט, ויש לי רעש 100 מיקרוואט, אז אני פשוט מחלק פה 100 מילי ב-100 מיקרו, אוקיי? ואז ככל שהסיגנל יותר חזק מרעש, ככה גם קיבולת הערוץ שלי עולה. אתם מבינים? זאת אומרת, אם אנחנו נמצאים בסביבה נקייה, כולכם כבר מכירים את זה מטעמים של פה ושם, האם כלוב סגור, האם כלוב פתוח, זה בדיוק נובע מפה. אנחנו רוצים סביבה נקייה, יחסות לרעש משפיע לנו על קיבולת הערוץ, כמו גם הבנדוויץ. Okay. יותר מזה, כתבתי פה למה 802.11 כאילו עם הדורות למיניהם משתפר, אז קודם כל באמת בזכות זה שפותחים שם רוחב פס, יותר נותנים דגש על אלגוריתם שיטפל לכם ברעש, שייתן את המנה הזאת יותר חזקה לכיוון סיגנל, וגם כמובן הטרנסמיט פאוור עצמו. זאת אומרת, תחשבו שמספיק שאתם מוסיפים עוד DB או 2 להספק שידור, אז אתם ממש יכולים להגיע רחוק הרבה יותר, כי בעצם מספיק שיוספתם 3 DB, אתם משדרים פי 2. אז לכן חלק מהצוותים פה, אגב, בודקים למשל מסכת שידור. לראות אם השידור שאנחנו יוצאים הוא לא חורג מאיזשהו תקן שה-IEEE הגדירו. בסופו של דבר מדובר על קרינה, אבל רגולטורי למיניהם שאתה לא יכול לחרוג מזה. אוקיי? אז הספק שידור באמת, אם אני לא טועה, הבדל, קודם כל הבדל בין מיימו ללא מיימו, תכף אגב אני אגיע לזה, אתם יודעים, בואו נדבר על זה, כי זה קשור. אז הסיבה הראשונה באמת למה ביטרייט גבוה יותר מדור לדור ב-802.11 זה באמת מיימו. אוקיי? תחשבו שאתם פשוט משדרים כפול, גם ברמה של הספק, זאת אומרת, אם יש לי פה, אם תקן, לפני ש-802.11 אני יצא שזה מיימו, אם תקן יישאר לנו שידור עם אנטנה אחת 17 dBm, אוקיי? עכשיו מתווספת לי עוד אנטנה, שזה עוד 17 dBm, בפועל אני קיבלתי 20 dBm הספק שידור. תאמינו לי, זה משמעותי, כי קיבולת הערוץ פה עולה ביחס ישיר באמת לעוצמת הסיגנל. זה דבר ראשון. דבר שני, האלגוריתם בתוך הפענוח של פקטות שמגיעות לאנטנות קליטה
מכמה אנטנות שידור, הסטטיסטית לחלץ משם מידע הוא הרבה יותר, הסטטיסטיקה הרבה יותר לטובת מהירות חילוץ מידע, כי תחשבו שיש פונקציה תמסורת בין כל אנטנה בקליטה לבין כל אנטנה בשידור והפוך. זאת אומרת, האנטנה הזאת מקבלת למעשה שלוש פעמים את אותה מידע, וגם אם היא מתקשה לפענח אחד מהם, יש לה עוד סטטיסטיקה, יש לה עוד מידע מהאנטנה השנייה ומהאנטנה השלישית של השידור. אוקיי? אז בעצם בזכות זה, בזכות פונקציית תמסורת בין כל הערוצים של האנטנות, אנחנו בסוף מקבלים באופן מפורש קצב יותר גבוה, כי אנחנו פשוט משדרים יותר מידע. לא, גם רעש קיים פה, מן הסתם, כי יש לך רעש בכל זאת שאתה קולט בכל אנטנה, אבל עדיין אתה מעלה את הסיגנל ברמה של עכשיו אתה משדר לא באנטנה אחת אלא בשתיים, בשלוש דיבי העלית את הסיגנל, וגם כי יש לך מידע שבעצם משדר כפול או לפחות כפול. מה גם שמבחינת החזרים מקירות, אז נגיד הגל הזה פגע בקיר פה ובא לפה בדילי מהגל הזה, זה בסדר, זה אפילו עוד יותר טוב, כי ברגע שהאנטנה פה מתחילה, המנגנון שם מתחיל לפענח את הפקט הנוכחית, פתאום באה עליו עזרה אחרי איזשהו latency של כמה מיקרו שניות, ויש לו מידע שהוא משלים אותו ישר. אוקיי, זה פשוט אלגוריתם, זה בעצם התקן שמסביב לפענוח של הפקטות שמגיעות. אוקיי? הסיבה השלישית זה code rate. Code rate בעצם, אנחנו, אני לא אכנס לזה יותר מדי, אבל בואו נסתכל ככה, יש פה מנות של חצי, שתי שליש, שלושת רבעי, חמש שישיות ושבע שמיניות. מה הכוונה? הכוונה היא שלכל דאטה, כל דאטה שנשלח הוא עטוף באיזשהם ביטים שהם בנוסף לביטים של מידע, שבסופו של דבר הצד הקולט צריך שהוא יודע את המפתח לצורך העניין, והוא מחלץ מהפקטה את הדאטה האמיתי. אז לצורך העניין ביט רייט שהוא חצי, זאת אומרת על כל ביט שאתם שולחים יש עוד ביט שהוא רידנדנסי, שהוא לא חייב, שהוא לא מידע. אתם מבינים? הוא איזשהו, הוא לא אפקטיב, כאילו, האפקטיב זה אחד, אבל בפועל יש שניים. האפקטיב הוא שבע, אבל בפועל יש שמונה. למה הדבר הזה כן קשור בסופו של דבר לקצב שאתה מאפשר? אתם יכולים להשוות את זה עם ריטרייזים. כשמערכת עושה ריטרייז, אז פשוט לוקח זמן. אז הדברים האלה משפיעים על קצב, כשהיא מתחילה לשדר את המידע עוד פעם בהנחה וזה קולט חלש, הוא קולט לא טוב. אותו דבר פה, היא כאילו מאבדת על כל ביט עוד ביט. פה, על כל שלוש ביט, שתי, גם כן, על כל חמישה ביטים, שניים מהם רדנדנסי, על כל ארבעה ביטים, שלוש מהם רדנדנסי, וכך הלאה. פריטי ביט? נכון, יש קוד המינג נראה לקרוא מזה, שבסופו של דבר האלגוריתם שלו בקליטה בא ומחלץ משם את הביטים האמיתיים שלכם. אוקיי? אז זה כן משהו שבאמת משפיע על הביט רייט. אוקיי? והדבר הנוסף, והוא המהותי ביותר, זה בעצם מודלציה או קונסטלציה, ולפני שאני צולל פנימה, אני רוצה פשוט שנבין. גם כן, קשה מאוד להסביר בלי משוואות דיפרנציאליות את מרת פוריה, אבל מצאתי איזשהו שקף שיכול קצת בעצם לעשות איזושהי הדמיה. אנחנו מקבלים, הרי כל מה שאנחנו חיים זה גלים. אני מדבר, יש גל. אני משדר גל אלקטרומגנטי, זה גל. זה הכל סינוסים באוויר, אוקיי? זה רק עניין של תדר, אוקיי? אז למשל, אם אתם מסתכלים על גל סינוס עם תדירות, עם תדירות גבוהה, גל סינוס עם תדירות יותר גבוהה, גל סינוס עם תדירות עוד יותר גבוהה, אז בהתמרת פוריה, אם הציר הזה, זה ציר התדר,
אתם מקבלים, והציר הזה זה אמפליטודה, כן? ההספק. אז אתם מקבלים, נקרא לזה ספקטרום עם הספק, זאת אומרת קו אחד פשוט, שעם, שהוא תדר, יש פה תדר גבוה, ככל שהתדר כאילו נמוך יותר, ככה הפס הזה גודל יותר. עכשיו, זה פחות חשוב, העיקר להבין שהתמרת פוריה של סינוס נותנת לכם איזשהו, במקום ציר הזמן, אתם מקבלים ציר התדר, תדר עצמו והאמפליטודה נשארת. אוקיי, זאת אומרת, אצלנו למשל, אם אני משדר ב-2.4 ג'יגה מידע, אז אני יודע ש... ביט אחד שאני משדר שם, שתכף אני אראה איך אני מייצג אותו בסינוס, הוא מגיע פה באיזשהו תדר. אם תדר שלי, רוחב פס שלי זה 20 מגה, אז זה ינתן לטובתי. אם רוחב פס שלי זה 40 מגה, אז זה ינתן לטובתי. 80 וכך הלאה. אוקיי? זאת אומרת, זה ספקטרום שלי. אוקיי? אז אני עובד, נגיד, בתדר 2-4, יש לי מידע לשדר, אז אני מציג את זה בתחום התדר נגיד כקו אחד. אפשר להגיד את זה, כאילו אפילו יותר פשוט, כמה אנרגיה שידרתי בתדר מסוים. נכון, לגמרי, לגמרי. לגמרי. עכשיו, אני רוצה להסביר לכם על הקונסטלציה, ואתם יודעים מה? שנייה. אני רוצה אולי ללחוץ פה, בוא נראה אם זה יפתח לי. פתח לי, אבל בטח יצטרך לסגור. אוף. טוב. שימו לב, למה חשוב לי להראות לכם את הסינוס כהצגה הפולארית שלו? זה גל שמתקדם, ואנחנו מכירים שזה במציר הזמן, שככה גל מתקדם. זה אגב סינוס, ובמופע של 90 מעלות זה קוסינוס, אבל זה לא משנה. בוא לא נקרא לו קוסינוס, לטנגנס לשונה, פשוט נקרא סינוס. אז אם נסתכל על סינוס, אז בהתאם לתזוזה של הדבר הזה, של הקו עצמו, של הגל עצמו, יש עוד הצגה להראות את זה, זה נקרא הצגה פולארית או קרטזית, אני לא זוכר אחד מהם, נראה לי פולארית כי זה פולאר. בכל אופן, הכוונה היא שיש פה אמפליטודה ופאזה. אוקיי? זאת אומרת, שימו לב, אמפליטודה מקסימלית זה פה, אמפליטודה מינימלית זה פה. כן, קרטזית זה העיגול הזה. ויש פה זווית בין 0 ל-360. x אז כולכם מבינים, אני מניח, את הפונקציה הזאת, פונקציה פשוטה של 3 יחידות מתמטיקה, אבל חשוב להבין שעכשיו אני לא מתעסק בזה, אני מתעסק אך ורק בזה. למה? למה אני מתעסק כך ורק בזה? כי בעצם מה שאנחנו אומרים זה שאנחנו משדרים מידע או אחד עם אופסים. אז בואו נחליט שאחד יהיה זה ואפס יהיה זה. אוקיי? כשאני רוצה לשדר אחד, אני משדר סינוס עם אפס מעלות, עם אמפליטודה נגיד 20 מיליבט, לא משנה. וכשאני רוצה לשדר אפס, אני משדר סינוס במופע הפוך, למעשה קוסינוס. בסדר? זה נקרא בי-פולאריטי סיגנל קיין, או שיפט קיין. בסדר? אבל לא משנה, זה כאילו אפנון דיגיטלי. בסדר? אני לא רוצה להיכנס יותר מדי שוב למתמטיקה סביב זה. אבל הכוונה היא פה שאני רוצה לשדר אחד, אני משדר סינוס מסוים, אני רוצה לשדר אפס, אני משדר סינוס במופע הפוך, לצורך העניין, אוקיי? QPSK זה אותו דבר, רק פה, שימו לב, אני יכול לשדר כבר שני ביטים בבת אחת. למה? כי לכל אמפליטודה, שלכולם יש אותה אמפליטודה, אבל יש פאזה שונה. פה אני משדר סינוס עם 45 מעלות מוטה, פה הוספתי לזה עוד 90 מעלות, פה עוד 90 מעלות ופה עוד 90 מעלות. בסופו של דבר, כל אחד כזה
אני יאפשר לי שזה, כשאני שולח סינוס כזה, אם יש לי רצף של דאטה, אז אם לפני זה פה יכולתי לשלוח דאטה ביט ביט, פה אני כבר יכול לשלוח דאטה בשתי ביטים. ו-16 פעם, 64 פעם, אותו עיקרון, כל פעם יש לי, פה למשל, יש לי גם אמפליטודה שונה וגם פאזה שונה. אוקיי? זאת אומרת, יש פה שני משתנים. לצורך העניין, אם אני רוצה לשדר 1100, אז אני צריך לשדר את הסינוס בהתאיה של 225 מעלות, עם אמפליטודה של 25% מהמקסימום. אוקיי? ואותו דבר, אבל פה, אם אני עושה את זה, אז זה מאפשר לי לשלוח 4 ביטים בבת אחת. הדבר הזה נקרא סימבול, כמו שמעתם. 64 קוואם, גם כן אותו דבר, 6 ביטים אני יכול לשדר. למה אני אומר את כל זה? כי בעצם, אתם פשוט, ככל שאתם משדרים יותר, הרי התחלתי מזה שאני בעצם רוצה לדעת מה זה ביטרייט. אז שוב, ככל שהקונסטלציה שלכם גבוהה יותר, ככה ביטרייט גבוה יותר. אוקיי? אז למעשה, ההתקדמות, נגיד בין 802.11, למשל N ל-AC, מעבר לזה שיש שם כל מיני שיפורים במיימו וכאלה, יש שם גם שיפורים ברמה של קונסטלציה. זאת אומרת, שפשוט, אם אני לא טועה, 802.11N תומך ב-128 קוואם, 802.11 ASIC תומך כבר ב-256 קוואם, ששם זה ממש, בגלל זה אתם מגיעים לקצבים של ג'יגה וכאלה. אוקיי? אז זה לגבי באמת קונסטלציה. יש פה עוד איזשהו פרמטר שאני לא רוצה בכלל להתייחס אליו, אבל זה פרמטר שפשוט אינטרוול של זמן בין שליחה של ביטים. אוקיי? נהוג בדרך כלל לשים 0.8, אם אתה שם את זה 0.4 מיקרוסקנד בין הפקט או בין השליחה לשליחה, אתה משפר את הקיבולת הערוץ גם כן ב-11%. אתה מעלה את הסיכון לטעויות. נכון, בדיוק. אוקיי? אז בסופו של דבר, אם אנחנו לוקחים בחשבון מה שדיברנו עד עכשיו, שזה רוחב פס, שזה מיימו, שזה קצב תיקון שגיאות, שזה הדבר הזה, האינטרוול בין השליחה של הדאטה, אוקיי? בסופו של דבר, אנחנו מקבלים מה שנקרא MCS. אולי שמעתם את המושג הזה פה, זה Modulation Code Schema. אוקיי? אז אני אתן לכם כמה דוגמאות. אוקיי? אז בואו אני... אי אפשר ללחוץ שזה יהיה לינק בלי שזה יהיה מסך מלא? טוב, בואו נעשה גוגל וזו. אז שימו לב. בואו נראה מה סבא גוגל נותן לנו. אולי תמונות עדיף. אז בעצם כתבתי פה שאני רוצה באמת את הטבלאות של הרייטים של 802.11. אוקיי, אז בואו נראה פה למשל. הטבלה הזאת, שימו לב איך היא מסכמת את מה שדיברתי איתכם עד עכשיו. קצב שגיאה, קצב קידוד, אוקיי? Modulation, מיימו, זה סיסו, זה מיימו, זה כאילו אנטנה אחת, זה שתי אנטנות, אוקיי? זה אינטרוולים בין פקטות, בין המידע, וזה רוחב פס. המכלול של הדבר הזה, בסופו של דבר, שימו לב איך הביטרייט עולה. ככל שאני בקונסטלציה גבוהה יותר וקצב קוד טוב יותר, נקרא לזה אתגרי יותר, כי זה מאתגר, זה מאתגר. אתם לא על כל ביט בודקים, אתם בודקים על כל 5 ביטים, כן? ככל ש... שימו לב פה, אינטרוול בין השליחה או 400 ננוסקנד, מיקרוסקנד, או... זה ננו... כן, זה 400 ננוסקנד או 800 ננוסקנד. אתם רואים את ההבדל. אתם עכשיו עוברים bandwidth מ-20 מגה ל-40 מגה. תראו את הקפיצות פה. אוקיי? אז זו טבלה בעצם שמסכמת את כל מה שקשור
ביט רייט, שהוא תמיד פועל יוצא, זאת אומרת, MCS, זאת אומרת, MCS 7, זה בהגדרה אומר שקודינג צריך להיות כזה, מודלש צריך להיות כזה וכך הלאה. זאת אומרת, זה מספר שהוא קבוע, זה כתוב בסטנדרט. אז בעצם, אם ככה נחזור שנייה לעולם שאנחנו מתעסקים איתו, אז לצורך העניין יוסף ומנשה, כן? שהם בודקים TVA, בסדר? הם בודקים TVA, זאת אומרת, הם פשוט מנחיתים את הסיגנל, ובאמת רוצים לראות שהקצב יורד והוא צריך לרדת חלק. כי בדרייבר ובכלל צריך להיות איזשהו מנגנון שנקרא Rate Adaptation, שהמעבר בין הקונסטלציות, בין הרייטים, צריך להיות חלק, ואתם ברמת היוזר, בהתאם להנחתות פה, לא צריכים להרגיש שום ספייקים, שום דברים כאלה. אם אתם מרגישים את זה, סימן שיש פה איזשהו מעבר בין קונסטלציות, בין רייטים, בין, בכלל נקרא לזה בין מודולציות, לא תקין. אוקיי? אז בואו ככה נראה את הקטע של באמת מעברים. אני חושב שאני צריך לכתוב פה משהו כזה. לא דאטה, אלא סנסיטיביטי. הנה זה. בואו נראה. הנה, זה גם נחמד. כן, זה נחמד. תראו. מה זה בעצם סנסיטיביטי? זה אומר דבר כזה. בהתאם להספק קליטה שלי, נגיד עכשיו אני קולט באזור מינוס 59, שזה אחלה הספק קליטה, מינוס 59 dBm, שימו לב. אתם אומרים, שום דבר אין פה, אין, הכל dBm, לא מלבד לשום דבר, dBm. אני קולט במינוס 59 dBm, זה אומר שבמערכת, לפחות לפי ההגדרה של תקן, אני צריך לשדר 256 קוואם, קוד רייט 3/4, אוקיי? אם אני ב-20 מגה, זה, וכך הלאה. מה זה בעצם הגבולות האלה? זה אומר שאם עכשיו אני מתחיל לקלוט, נקרא לזה יותר חזק, אז וואלה, אני קולט עכשיו יותר חזק, לא מינוס 59 dB, אני קולט מינוס 57, שזה כמעט כפול, זה 2 dB יותר, כן? אז אני פתאום, באמת, המערכת תעשה אדפטציה לכיוון מעלה ותעלה קונסטלציה, ותשדר פה יותר מהר, כי אפשר, אוקיי? ואותו דבר הפוך, ככל שאתם מתרחקים וקולטים ממש חלש, אתם בעצם משדרים לאט. אם אתם עם מחשב שלכם וקולטים חלש, לא יודע, בר אחד או בקושי קולט, הכוונה פה שהוא ממש מתאמץ, שהוא שולח את זה ב-BBSK, ביט, עם קצב קוד מאוד נמוך, אוקיי? וזה בעצם, כתבתי פה סנסיטיביטי בכוונה כדי להדגיש את הקטע של רגישות. למערכת יש איזשהו מנגנון אדפטציה, מנגנון מעבר בהתאם לרגישות פרקונסטלציה. שאלה קטנה. בבקשה. אתה אומר sensitivity, זה אומר שמי שקולט את הדאטה, נכון? הוא קובע את העוצמה, כאילו. הוא כאילו, אם הוא נגיד יש לו... אם יש לו יותר מדי dBm, זאת אומרת, הקליטה שלו די גרועה, אז הוא משדר לזה ששולח לו הפקט את הדאטה, שכאילו תשדר לי פחות, נכון. כי יש ריסק גבוה. נכון. תמיד באמת נעשה איזשהו end-check, איזשהו דיבור, באמת ברמת הדברים האלה. אני אגיד לך יותר מזה, בצד הקולט דווקא, יש תמיד אלגוריתמים לפענוח. זאת אומרת, בין היתר. זאת אומרת, איך שצד המשדר לפי התקן מקודד את זה, הצד המשדר, כן, הצד הקולט, הוא יודע לפענח את זה, כי הוא יודע את הקינק תמיד, של חילוץ מידע חזרה, לעשות, נקרא לזה דמודולציה. הצד המשדר עושה מודולציה, הצד הקולט עושה דמודולציה. ובאמת, זה מצביע באמת שאם אנחנו בהספקי, זאת אומרת, TVA, כן? יש פה פשוט הנחתות שהולכות כאילו מפה לפה, ואנחנו צריכים לראות שבהתאם להספקי קליטה שאנחנו מקבלים בפועל, שיש לנו ירידה של קצב חלקה, לצורך העניין. אני בטוח שיש לא מעט באגים שבסופו של דבר מגיעים לארדוור,
בין כרטיס לכרטיס יש הבדלים, כי פה חברים זה חומרה, חומרה לכל דבר, עם קצת, עם קצת תוכנה. הסלייד האחרון שאני רוצה להראות לכם, אני מקווה שהוא יפתח לי, אני רוצה סיכום, מה רואים בצבדים החבר'ה שמתעסקים בחומרה? בסדר? אז לצורך העניין, יש לנו, יש לנו עכשיו ברגע זה באוויר פקטות של, של Wi-Fi. אם אני עכשיו שם פה ספק, VSA, שזה סיגנל אנלייזר, כן? ושמציג לי גם ספקטרום והכל, וגם ציר הזמן, אני בעצם אראה דבר כזה. אני מתכוונן על תדר, לצורך העניין, אם אני קולט את זה ב-40 מגה, אז מפה עד לפה זה 40 מגה, זה בעצם השידור שלי. כל דבר כזה זה סימבול, מה שאמרתי לכם, הסינוס, ההתמרת פוריה של סינוס, זה דבר כזה, אוקיי? בפועל, זוכרים אמרתי לכם שהחבר'ה של חומרה בין היתר בודקים האם עומדים בהספק שידור ובכל מיני מגבלות של מתי התדר נגמר, כי תבינו, ברגולציה אתה חייב לשמור על תדרים ברמה הזאת שאתה לא יכול, אתה חייב פה לעשות פילטרינג חזק, להנחית את הסיגנלים, הסיגנל, את כל הסיגנל במקומות האלה, שזה נקרא סמלה, שהסמלה הזאת תהיה כמה שיותר כלפי 90 מעלות. רעש פאזה, מי שמכיר את המושג, הוא לא מאפשר את זה כל כך, אבל עדיין השאיפה היא כמה שיותר להנחית פה, כדי שתדרים הסמוכים לא ייפגעו. ולכן בווי-פיי אנחנו בדרך כלל יש ערוצים בלתי תלויים, שזה לפחות ב-2.4, שזה 1.6 ו-11, שהם באמת נפרדים לגמרי. זאת אומרת, אחד נגמר, אחד מתחיל פה, נגמר פה, 6 ככה וככה הלאה. כל השאר חופף. ולכן הדבר הזה מאוד חשוב, כי זה מה שבסופו של דבר משפיע על ה-SNR, על היחסות לרעש, ובסופו של דבר משפיע על קיבולת הערוץ, כמו שאמרנו. אז זה בתחום התדר. וכמובן צריך לוודא גם שהדבר הזה לא חורג מספק שידור, כי כמו שאמרנו, רגולציה גם מגבילה עד כמה אתה יכול לשדר חזק, זה בעצם המקום הזה. אז זה תחום התדר. בתחום הזמן פשוט רואים שידור, אם אנחנו מגדילים את זה אז אנחנו נראה כאלה סינוסים, טיפה דיגיטליים אבל עדיין סינוסים, זה פשוט מידע שעובר בתחום הזמן. בתחום ההצגה הקרטזית או פולארית, אני לא זוכר איך קוראים לזה, של הקונסטלציה. פולארית. נראה לי פולארית, כן. אז פה אנחנו ישר רואים, כן, שמדובר על 64 קוואם. על 64 קוואם. אני כבר חייב לציין שהדבר הזה מאוד מדויק, זאת אומרת, יש פה סיגנל ממש טוב, אפילו אידיאלי. דבר כזה באוויר אתם לא תקלטו. כי תשימו לב, יש פה איזשהו גבול, וזה ממש נמצא בתוך הגבול. אוקיי? כל סימבול פה ממש מדויק. יש מצב שזה אפילו בשידור ולא בקליטה. כי בקליטה זה בדרך כלל מרוח פה קצת. אגב, אינדיקציה של האלגוריתם של מעבר ל-rate adaptation, כאילו, ל-rate יותר נמוך או יותר גבוה, לצורך העניין ל-rate יותר נמוך, זה כשהמערכת מזהה שפה סביב מה שזה אמור להיות, הסימבול מתחיל לחרוג לכיוון סימבול אחר. ואז הוא פשוט צריך להוריד מפה את כמות הדברים האלה ולרדת קונסטלציה, נגיד מ-64 קוואם ל-16 קוואם. אה, הוא מאבד דיוק. הוא מאבד דיוק, זה נקרא EVM, Error Vector Magnitude. עד כמה המידע בפועל חורג ממה שהוא היה אמור להיות, אוקיי? אז פה שימו לב, זה סיגנל מושלם, אוקיי? 64 קוואם. ופה הוא בפועל מציג לנו את הדאטה שנשלח עם קידוד סביבו. אני חייב לציין שקצת לא הסתדר לי פה משהו, יכול להיות אני מפספס משהו, אבל אני צריך לשאול מהנדסי RF שאמרתי, כבר יוותר על זה, ככה לקבל לפחות התמונה הכללית. מה שלא הסתדר לי פה זה שהמידע פה הוא 2. ואני ציפיתי שהמידע פה יהיה 6, כי זה 64 קוואם. וקצב קידוד שגיאות פה, הוא אומר שזה 3/4. ולא מסתדר לי פה הדבר הזה. יכול להיות שזה נלקח איכשהו אחרת בחשבון, אבל בכל אופן,
וזה באמת מציג לי את הקצב קידוד שגיאות, מודלציה, ועוד EVM, מה שאמרתי לכם, עד כמה זה חורג מהזה, מה שזה אמור להיות. אז בפועל, בסופו של דבר, אנחנו מקבלים פה, נקרא איזה Wi-Fi שרואים באוויר, הוא אפילו מושלם מדי, אבל נגיד רואים אותו באוויר, יש פה את הספקטרום שלו, יש פה את הציר הזמן שלו, יש פה את הקונסטלציה שלו, וזה מראה לך את הקצב קוד, וזה גם מראה לך את הדאטה האמיתית שיש בפנים. יגאל. זהו, סיימתי. משהו קטן, שאלה. שאלות. מה מודגש באדום ומה הצבע, מה התכלת הזה? כאילו, למה זה... זה? לא, למעלה, בימין העליון, כן. למה אתה, כאילו, זוגות האלה מודגשות לעומת השאר האדום, כאילו, מה הכוונה? הכוונה פה שזה דאטה אמיתי, 0-1, 0-1, 1. וזה כל הדברים מסביב. וכל השאר זה רידנדנסי. זה אותו ההצמדה, אותו מפתח שאתה מצמיד לתוך דאטה, שהמקלט יודע להוריד את המפתח הזה עם קוד אמינגו, איך שזה נקרא. נראה לי שכל פקט אותו שם זה 8-ביט לבית אחד. אז אם אתה שם לב, הוא מאבד 2. נכון. כי זה מאבד באמת... אני גם שמתי לב לזה. 6, 4, 8. נכון, אני... נכון. אז זה נכון. 6, 4, 8. 6, 8 זה 3 רבי, כאילו. ככה. 6, יש 8 ביטים. כן. לבית אחד. הוא מאבד 2. זה... אז נשאר 6, 4, 8. זה 3, 4. צודק. צודק, נכון. צודק. לא, פספסתי את הקטע, זה נכון. נכון מאוד. בסדר חבר'ה, זה מה שאנחנו רואים סביבנו כל הזמן באוויר, אנחנו לא רואים את זה כי אנחנו לא ספקטרום אנלייזר, לא וקטור אנלייזר ולא שום דבר אחר, אבל בפועל זה ההנדסה שהיא סך הכל דרגה אחת מתחת למה שאנחנו עושים פה. זאת אומרת, קצת לעומק, קצת לחפור לכיוון ערך, לכיוון הנדסה, מעבר לפרוטוקול תקשורת, כן? מעבר לבאמת כל האנשייק הזה שאתם רואים בסניפר, אז דרגה אחת מתחת זה כבר זה, אוקיי? וחשוב שתדעו את זה, שתבינו על מה מדובר, למה יש מנחתים, למה יש מושגים למיניהם כמו קונסטלציה, מודלציה, קצב קוד, מה זה תדר, מה זה הצגה של הספק ב-DB, ב-DBM וכל הדברים האלה, מה זה מיימו, אתם מבינים איזה הבדל עצום זה במיימו, בין מיימו לבין לא מיימו, זה פשוט מהפכה. יש גם כל מיני תנאים למיימו, למשל, כל מיני תנאים איפה לשים אנטנה שנייה. יש איזשהו קטע עם אורך גל, כך שאני זוכר את הנוסחה, נראה לי אורך גל, זה שווה מהירות האור חלקי תדר. אז אם אנחנו למשל בתדר 2-4, אז נגיד מהירות האור זה 3 כפול 10 בשמינית, ותדר 2-4 ג'יגה זה 2-4 כפול 10 בתשיעית. כן? אז 3 חלקי 2-4 זה בערך 125 סנטימטר, נכון? לא, זה כאילו 3 חלקי 2-4 כפול 10. אוקיי, זה אורך גל של תדר של 2-4. אוקיי, זה 30 חלקי 2-4. חלקי 10, לא כפול 10. חלקי 10, סליחה, חלקי 10, צודק. נכון, ככה? את השמונה, לא שמונה. הנה, ככה. זה 3 חלקי 24 מטר, בסדר? כמה זה 3 חלקי 24 מטר? 0.8. 0.125. 0.125 מטר. נכון? זאת אומרת, אורך גל של 2.4 זה כזה דבר. זאת אומרת, מפה... קצת הגזמתי, כן? מפה עד לפה זה 12.5 סנטימטר. אוקיי? אני לא זוכר את הכללים לאנטנה שנייה במיימו, איפה שמים אותה, אבל אם אני לא טועה, זה לא צריך לעבור, זה צריך להיות מעל חצי אורך גל. זאת אומרת, אתם לא תראו, יש פה איזשהו ראוטר, טוב, זה מוסתר שם, אבל אתם לא תראו, נגיד, אם זה ראוטר של סורקניין סיסקו, אז יש פה אנטנה אחת. המרחק בין אנטנה לאנטנה שנייה, אם אני לא טועה, חייב להיות לצורך העניין גדול מחצי אורך גל, אם אני לא טועה. זאת אומרת, בסנטימטר צריך להיות יותר מ-6 סנטימטר, לפחות. אחרת יש לכם, אולי בפיזיקה שמעתם את המושג הזה, התהפכות הורסת.
שמעתם פעם, יש התפחות בונה, יש התפחות הורסת. אז אם אתם לא שומרים על כללי פיזיקה פה, מבחינת מיקום האנטנות, אז תקבלו שאתם מפריעים לעצמכם. באותה מידה, אגב, אולי מישהו נתקל פה בדבר הזה, שהסיגנל חזק מדי. ואז אתם צריכים להגדיר אותו כי מערכת חנוקה מרוב עוצמת הסיגנל. נגיד, אם אתם אומרים לקלוט באזור מינוס 50 dBm ואתם בסבבה עם זה, נגיד מינוס 47 dBm, שזה נראה בקטנה, אבל זה פתאום חצי, אתם קולטים פי שתיים יותר חזק, ויש מצב שמערכת תיחנק מבחינת overflow של סיגנל פשוט, עוצמה. אז זה מה שנקרא שדה קרוב. אתם חייבים לעבור איזשהו מרחק או לדמיין, או לדמות איזשהו מרחק עם אטניאטור, כדי לא לגרום למערכת להיות בשדה קרוב, קרוב מדי, אוקיי? כי הגל חייב להתייצב לפני לפני הקליטה. בסדר, חבר'ה, שאלות? ניסיתי להסביר את זה באמת כמה שיותר פשוט, ראיתם פה, לא, אין שום... אני, כשהכנתי את זה, אז נכנסתי קצת, חפרתי והכל. אני פשוט שחיתי בין האינטגרלים והמשוואות הדיפרנציאליות וכל מיני דברים מסובכים כאלה. ואמרתי, אני לא אעשה את זה לכם. וניסיתי להסביר את זה כמה שיותר פשוט, אני מקווה שזה עבד, אני מקווה שקצת יפיל לכם כמה אסימונים, כי בעיניי זה חשוב לדעת קצת יותר לעומק ממה שאנחנו מתעסקים פה. אני חייב לציין שהתפקיד הקודם שלי, זה היה תפקיד דומה לתפקיד שלכם, פלוס זה. וזה נתן לי מאוד, ותוסיפו לזה גם לימודים שעשיתי כאילו בתואר, אז הרבה דברים התלבשו לי. כמו עוד כל מיני דברים מגניבים, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל פלורסנט משפיע על מיימו. הוא הורס את הפקטות כש... בוא נגיד, יש שם איזשהו גז. הסתדר של גז בתוך פלורסנט, הוא עושה די התפחות הורסת עם הווי-פיי, במיוחד שמשדרים במיימו, אז זה די דופק את העניינים, פלורסנט. אבל הוא בתוך הקובה הזאת. אז מה, הוא עדיין, יש סביבו איזושהי פלזמה, יש סביבו איזשהו גז, איזשהו תדר שהפלזמה שם משדרת בפנים. שאלות? תודה רבה. תודה רבה.